שלווקת חוגרת הינה למעשה התפרצות שנייה של נגיף הבובות הרוח הרדום. זה היה נמצא בגופו של כל מי שקיבל חיסון כנגד הנגיף או מי שחלה בעבר במחלה ופיתח נוגדנים כנגדה. זו דלקת בעצב, הבא לידי ביטוי בהופעת נגעים אורים כואבים, הייחודיים למחלה זו. על תסמיני המחלה, דרכי אבחונה וסיבוכים אפשריים, בסרטון הבא. שלווקת חוגרת או הרפס סוסטר היא מחלה שהיא קלה לאבחון לצוות הרפואי, אך גם לאנשים שהם לא צוות רפואי, היות ומאוד מאוד אופיינית הפריחה הזאת שבאה בצורה של חגורה, לרוב בבטן או באזור של בית החזה, לפעמים בהופעה, לפני הפריחה, כשמדובר רק בכאב, אנשים יכולים לפנות למיון, כי חושבים שיש כאבים בחזה, אולי זה התקף לב, אבל למחרת כשהפריחה מופיעה, מאוד ברור לכולם שמדובר פה בהרפס סוסטר, אין כמעט ספק בהבחנה. כמובן, קיימת אפשרות לעשות הבחנה מעבדתית יותר מדויקת, אבל ברוב המקרים אין צורך. מה שחשוב זה לראות שאנחנו מונים את הסיבוכים, כמו למשל הסיבוכים בעור בגלל הגרד שלא יהיה זהום משני, זה סיבוכים מאוד לא שכיחים, אבל יש סיבוכים שהם הרבה יותר שכיחים. הסיבוכים השכיחים ביותר הם פוסט-טרפטיק נאורלגיה, שבעצם אומר שהכאב נמשך הרבה מעבר לתקופה שהפריחה נעלמת. פריחה נעלמת תוך שבוע, 10 ימים, בתקופה הראשונה נשארת איזה מין קטם אדום חום על האזור האורי, אבל היא לא מבטא שום דבר, היא גם מתבהרת מעצמה, אבל האזור שהיה פגוע נשאר לפעמים עם כאב, רדימות, עקצות, או תחושה שמדי פעם יש כאב מאוד גדול, ובתקופות מסוימות גם לא כואב. כך שאנחנו מדברים פה במחלה שאומנם לא מסכנת את החיים של המטופל, אבל אכן יכולה לגרום לפגיעה משמעותית באיכות החיים. סיבוכים נוספים פחות שכיחים הם כשהפריחה מופיעה באזור הפנים ובעין, אם היא מופיעה על אזור האפף, היא עלולה לגרום להצטלקות של האפף, וכך בהמשך, אם האפף לא נסגר כמו שצריך והתנועה שלו נפגעת, יש צורך בכירורגיה פלסטית כדי לתקן את זה ולאפשר תנועה נכונה. אפשרות נוספת של סיבוך גם לא שכיחה, אבל מאוד מאוד לא נעימה ומאוד מאוד לא רצויה, היא עם הפריחה והשלפוחיות מופיעות גם על הקרנית של העין, עלולות לגרום להצטלקות של הקרנית, וכך הקרנית נשארת אחורה, וכדי לחזור ולראות בצורה נכונה ובצורה תקינה, יש צורך בהשתלת קרנית. סיבוכים של המחלה כמו פוסט-טרפטיק נאורלגיה, אין דרך להבריא אותם, אבל יש טיפול סימפטומטי על ידי כדורים, על ידי רפואה אלטרנטיבית אפילו, אבל כל הטיפולים האלה עוזרים בצורה חלקית. המהלך הטבעי של הפוסט-טרפטיק נאורלגיה היא שבסופו של דבר היא תיעלם, אבל הדרך הזאת יכולה להיות שבועות, חודשים או אף שנים רבות.